שלום רב, ברוכים הבאים לכל הצופים היקרים של ערוץ ענפים ביוטיוב. אנחנו שמחים להשיק היום את התוכנית החדשה שלנו, אמונה בעסקים. התוכנית הזאת תביא לכם מדי שבוע טיפים, עצות, דרכי התנהלות לעסקים, לעבודה, לפרנסה בגדול, אבל גם לאנשי עסקים לכדומה. אנחנו עם המנטור הבכיר לאמונה בעסקים, מתלמידיו המובהקים של מורנו ורבנו, הרב יגאל כהן, שליטה, רפאל יונייב, שלום וברכה. שלום וברכה. מה נשמע? ברוך השם, אני שמח שאנחנו מתחילים את התוכנית הזאת. זה באמת, רואים, אתה יודע מה? רואים שהיה פה, שזה חשוב התוכנית הזאת. כי כמה זמן לקח לנו? בערך קרוב לחצי שנה שאנחנו מדברים על התוכנית הזאת. הרבה מניעים. הרבה מניעות בדרך שסתם על שטויות, כאילו שלא לא הצליח זה, זה, זה. וברוך השם שנלחמנו, ושם, אני אומר, זה עכשיו הזמן המתאים ביותר. ואני שמח שאנחנו כאן עם התוכנית שלנו בערוץ ענפים, מבית מורנו הרב יגאל כהן שליטה. רפאל, בואו נתחיל לשאול את השאלות, פשוט וקל. בן אדם מנסה למכור ולא הולך. עכשיו אנחנו בתקופת מלחמה, השם ישלח בעזרת השם את כל השבועים, יחזיר אותם לשלום, את החיילים בעזרת השם. אבל מה עושים בתקופת מלחמה כשבן אדם מנסה למכור, לא הולך לו? האם לעזוב את העבודה או להישאר בה? כלומר, אם הוא נגיד איש מחירות, של, נגיד הוא איש נדלן, שעכשיו יודעים שיש קצת איזה עתה בשוק, מה עושים? תן לנו את האנקדוטה שלך, את כל הדרך שאתה מביא פה באמונה לעניין הזה. בשמחה רבה. קודם כל, האנקדוטה שלי היא על פי שער הביטחון מספר חובת הלבבות של רבנו בחיי. השאלה שלך היא שאלה ממש במקומה, גם לזמן הזה, והיא מתפרסת גם לאדם שכיר, שבעצם פיתרו אותו, או שכרגע הורידו לו במשכורת. או בן אדם שהוא עצמאי ולא הולך לו. כמו שהבאת לדוגמה איש נדלן שלא יכול למכור. ולא רק זה, גם בן אדם רגיל שמוכר את דירתו ולא הולך לו. הכותרת היא מה עושים שתקועים. בעולם העסקים בפרט יש לנו מאוד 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 התנגדות פנימית. האם רגע אני אעשה עכשיו פעולה בפועל או להאמין ולהיות רגוע. יש הרבה דברים כמו נגיד ברפואה. שלא התמחיתי בנושא הזה ולא התמחיתי בלתקן מידות, התמחיתי בפרנסה. ולדוגמה ברפואה, אין לבן אדם מה לעשות, יותר קל לו לסמוך על בורא עולם. הרופא אומר משהו, הוא לא יודע. אבל בפרנסה, כל הזמן אני אומר, רגע, אולי אני אעשה ככה, אולי אני אפרסם פה, אולי אני אפרסם שם. השתדלות אומרים. בדיוק, כן. יש לי המון אפשרות להשתדלות, בגלל זה כל הזמן יש את הניגוד קונפליקטים הזה. קונפליקטים כאלה, בדיוק. השתדלות, לא, זה ככה, זה הגבול, זה באמת תופס אותנו הרבה בחיים. איפה הגבול, עד כמה אני עובד, כמה שעות לתת בעבודה. רבנו בחיי מסביר לנו את זה בצורה מופלאה ומאוד מאוד מופשטת. קודם כל אנחנו צריכים לדעת ההקדמה, בגלל שהיום זה התוכנית הראשונה, שבאמונה יש דרגות. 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 אני לדוגמה ישבתי עם אחד אנשים שקיבלו דרכי הדרכה בנושא הזה, שאלתי אותו, כמה אתה מרוויח בחודש משכורת? אמר לי 5,000. אמרתי לו, כמה אתה רוצה להרוויח? אמר לי 50,000. אמרתי לו, יופי. כמה שעכשיו אנחנו נתאמן, ואני אגיד לך, אתה מחר מרוויח 50,000 שקל, אתה לא תאמין בזה, נכון? יופי. אומר לי, כן, זה עזוי. אני רוצה, אבל זה עזוי. אמרתי לו, אוקיי, 20,000? אומר לי, לא, אני לא רואה סיבה, לא רואה איך אני מגיע ל-20,000. 10,000? אומר לי, אם אני עושה את כל שעות הנוספות שיש לי, לא מגיע גם ל-10,000. אמרתי לו, לכמה אתה יכול להגיע? הוא אומר לי, אני מעריך אולי עוד 1,000 שקל בחודש. הווה אומר, ל-6,000 שקל בחודש. אוקיי. אמרתי לו, חודש הבא אתה מרוויח עוד 500 שקל. יש מצב? אמר לי, בטח, אם שעות הנוספות זה 1,000, אז 500 זה בטח. לקחתי את משהו שהוא בטח בו, שהוא בטוח בו, שהוא מאמין בו את ה-500 שקלים האלה, ואמרתי לו, אוקיי, תקשיב טוב. אתה עכשיו חודש שלם משנן את זה, ומדמיין את זה, ואתה מדבר על זה, ואתה מתפלל על זה, שאתה מרוויח 5,500 שקל בחודש. הבן אדם עשה את זה, חזר לי אחרי חודש, קיבל 5,600 שקל משכורת. אמרתי לו, יפה מאוד. אתה עכשיו בטוח שאתה מרוויח את הסכום הזה? אומר לי, כן, ראיתי, זה בא לי בקלות. חשבתי את זה, דמיינתי את זה, אני מאמין בזה, זה קורה לי. חודש הבא הרוויח כבר אותו דבר. אמרתי לו, יופי. אני מקפיץ אותך ל-8,000. התחיל לגמגם לי. אמרתי לו, אוקיי, 6.5, יש סיכוי? אמר לי, כן.
שש וחצי, בקל, אני כבר ראיתי כל מיני אופציות. אני לא יאריך, ככה הבן אדם הגיע ל-12,000 שקל משכורת בחודש. תוך כמה זמן אתה יכול להגיד? תוך חצי שנה. עכשיו, אני משם כבר עזבתי אותו, והיום הבן אדם כבר עצמאי ופתח כמה וכמה חנויות וסניפים. מכילה שאני נכנס לדבריך, כן. איך... תן לדרך, איך זה קרה? זה בהשתדלות, באמונה, בתפילה, מה בעצם ה... איך זה קרה? בוא, אתה מביא פה בן אדם שהרוויח 60-70 אחוז מעבר ל... 70 אחוז, כן, נכון, ממה שהוא מרוויח, וכאילו יותר ממה שהוא... איך זה קרה? תן לי דוגמאות, כי נגיד אומרים על פרנסה משמיים, על אברכים וכו', שזה ניסים ואי אפשר לדעת, ובוא תן לי את הדרך שתיים קטנה, אם אפשר ברשותך. אני אתן שלוש נקודות שאיתם כל בן אדם שיקח את זה, הוא בעצם יוכל להגדיל את הפרנסה שלו, אבל העיקרון שמאוד מאוד חשוב לדעת, אין קפיצות. נכון שהקדוש ברוך הוא אין מעצור להשם להושיע בין מרב בין מעט, השאלה איפה אתה? אם אתה באמונה מטורפת, אמיתית, נכון, אתה תהיה שם רובנו, לא שם, ואנחנו צריכים ללכת צעד צעד. אבל אחרי שהמוח נפתח, כמו שבן אדם הזה אחרי חצי שנה של אימונים, המוח שלו כבר נפתח, והיום הוא כבר יש לו, כמו שאמרתי, כמה וכמה סניפים. שלוש נקודות שעליהם אנחנו נדבר, שכל בן אדם יכול לקחת את זה, ולרוץ עם זה, ולפתח את המזל שלו בנושא הזה. ראשית, יש צורך ענק וחוסר בלמידה, באמונה, בפרנסה. לכן, כל ספר שמדבר באמונה בפרנסה, לדוגמה, שער הביטחון חובת הלבבות, מעבר לדבר הסגולי שלו, ללמוד אותו, לעשות קבוע. ברגע ש... אני מאמין שיש מישהו מאחוריי ענק, ולא במקרה, הוא גם אבא שלי, לא רק במקרה, הוא גם הכי אוהב אותי בעולם, הוא הכי דואג לי יותר מכל דבר אחר שיכול לדאוג לי בעולם, יש לי גב גדול על מי להישען. ללמוד את זה באופן קבוע, להקדיש לזה זמן. פעם אחת שאלנו את הרב יגאל, כן. אנחנו לומדים כל יום עם הרב אמונה, איך זה שאחרי השיעור זה נשאר בך אולי, אולי, אולי חצי יום. למחרת אתה כבר מתעצבן. חצי יום לחזקים שבינינו אתה מתכוון. חזק. למה זה לא תופס בנו? הרב אמר תשובה מאוד מאוד יפה. אנחנו נמצאים בחוץ, בעולם העסקים, נמצאים בחוץ לפחות 10 שעות ביום. מה אתם רוצים? שרבע שעה של 10 דקות? זה יתפוס לכם את כל הבלבלות שיש בראש, כל הנשיונות? שונה לכם את כל הסיסטם ואת התמודה שלכם. בגלל זה אני אומר, צריך להקדיש לזה זמן קבוע ללמידה קבועה. זה, זה, איך שאומרים, השיעורי בית הראשונים. הדבר השני שיש פה, אנחנו מאוד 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 צריכים לשנות את הראייה שלנו. אני אתן לך נגיד דוגמה. אני כל יום פוגש אנשים, חברים שלי, שמדברים בצורה מסוימת, ואני בצורה יפה ועדינה, מנסה לשנות להם את התגובה שלהם. ואני אתן דוגמה. הלכתי עם חבר לסגור איזה חופשה. הוא רצה שאני אעזור לו, איך שאומרים שם, באמת לראות מה נכון לבחור בין החופשות. כל הדרך הוא אומר, יאללה, הלוואי שיהיה מבצע, שיהיה מבצע בטיסות, שיהיה מבצע פה, יהיה מבצע שם. אמרתי לו, עד שאתה כבר מדבר ומדמיין על מבצעים שעשו לך הנחות, תדבר על זה שהשם ייתן לך שפע, ואתה לא צריך הנחות, ואתה תיתן אפילו טיפ, קחו באהבה. אנחנו כל הזמן, הראש שלנו, שהוא יוריד לי, שחמים אחר יתקשר לה, יגיד לי, תשמע, קיבלת בירושה זה וזה. לא לחפש הנחות, לחפש שאני יהיה נותן, שאני יהיה מלא. אתה כבר חושב. אבל יש דרכים שאתה מקבל גם. מה, לא תחשוב על זה? תהיה אתה מקבל. סליחה, תהיה אתה הנותן. אנחנו כל הזמן בראש שלנו לקבל, לקבל. אבל מורה עולם יכול לתת לך גם דברים, דרך כל מיני דברים שאתה, הורים מחמיך מכל מיני דברים שאתה, אז מה לא, אז יש כאילו איפה אל אתה... אל תחשוב על זה, זה הנקודה, הראש לא שלי... לא חושב, אני אומר, מעת השם יתברך, ישלח מאיפה שהוא רוצה, אבל יש לך גם בראש, מה, יכול שזה, יכול שזה, יכול שזה, יכול שזה הרבה דרכים, אבל מותר לך לפתור, או שאתה, לא, נטו מהשמיים יפלו עליי דולרים. לא, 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 אין מהשמיים, ברור שהשם שולח לך. יש דרך אמצעי, דרך כלים, נכון? בוא גם פה נוריד את זה קצת לרמה קצת יותר נמוכה. כן. אנחנו הולכים לחנות, לקנות איזה מוצר. בדרך לקופה, מה עובר לנו בראש? וואלה, שיהיה לי זה מבצע, שיהיה לי זה עני, שיגיד לי 1+1, שיגיד לי זה. המוח כבר עובד, המוח כבר פעיל, תפעיל אותו בכיוון השני. שעכשיו אני פותח את הארנק ויש לי שם מלא כסף לתת. ולא שאני אקבל הנחה או איזה תו קנייה או... לשנות את הסיסטם בראש. בתוך זה גם נכנס, עין טוב הוא יבורך. אתה רואה אנשים אחרים? תפרגן. אני אתן לך, יש ספר מדהים מדהים שחובה, כוחו של התת מודע.
הוא מדבר שם על המון דברים מהתנך, זה פרופסור מארצות הברית. אחד הדברים שם שהוא רושם, המוח שלנו, ברגע שהוא אוהב משהו, הוא יקבל משהו. וברגע שאני אומר על כסף, וואי, זה יקר. אני לא אוהב כסף, ואז הכסף בורח ממני. אם אני רוצה שהכסף יבוא אליי, אני צריך לתת לו אהבה. או שהרבה... אתה אומר איזה יקר אתה לא אוהב, אולי אתה כאילו... זה יקר לי, סימן שזה לא טוב לי. זה יקר לי, זה לא טוב לי. אבל דווקא אתה אוהב כביכול, זאת אומרת, אוי, יקר, אני רוצה כסף אצלי, לא? אתה תמודע עובד בצורה כזאת. הוא לא מבין את כל ה... הוא יודע, שומרים לזהות, האם אני רוצה, מחובר, או שאני דוחה את הדבר. זה מה שאתה תמודע מבין. ברגע שאני לוקח דבר ואני משלם עליו באהבה, בכיף, שאתה נותן שירות, לא משנה במה אתה מתעסק, ואתה תקבל כסף, אתה תרגיש אם הבן אדם מביא לך את זה מכל הלב, כך שמואל מגיע לך, או שאתה תרגיש שהוא סופר פעמיים לפני שהוא מוציא לך את הכסף. אז לכן ברגע שיהיה לך גם כיף לקבל, אתה צריך לתת אהבה לדבר הזה. והדבר השלישי, אני מקווה שאני לא מעריך מספיק, אנחנו חייבים להיות מחוברים לתורה בנושא הזה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו עשירים. הוא רוצה אותנו גאים, הוא רוצה שיהודי ילך בגאווה, שיהודי יהיה עשיר, הוא לא רוצה לראות אותנו מסכנים. והתורה נתנה לנו הרבה דברים לשם כך. איך לא רוצה לראות אותנו מסכנים, אם הוא אומר, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ, וכי אתה רואה גם בלומדי תורה ברובם, לא כולם, אבל מחוסרי אמצעים, מה, אין להם אמונה? איפה אתה מניח את זה? שאלה טובה. תלמיד חכם אמיתי, אתה יכול לבדוק, מסודרים כלכלית. תמיד יש מקרה שהם יוצא דופן. עכשיו, הזכרת את הנושא של האברכים. אברכים, עם קדוש, הוא בחר לחיות בצורה הזאת. מי שבוחר לחיות בצורה הזאת, הוא מסתכל גם על עוד דברים, שכסף גם יכול לקלקל, כסף יכול להביא למקומות לא טובים, וזה שומר עליהם. אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע, כי זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו זה לאנשים שעובדים. עובדים, כן. אנשים שעובדים. אמונה בעסקים, מי שעוסק לא אמונה יש, בתורה, עכשיו, אתה אומר יש, בעסקים. יש כן. הרבה דברים שהתורה אמרה באופן מפורש, כמו עשר תעשר. אני לא צריך להגיד לכם את הדברים, אפשר לפתוח את המקורות ולראות, לכבד את האישה. את השבת. את השבת, ברגע שאני נותן ביד רחבה, באמת להקפיד בדברים האלה, והאושר ייפתח. בואו נסכם את השלושה הנקודות הללו. אז דיברנו עכשיו... להסתכל כל הנקודות שהתורה דיברה איתנו לעשירות, ברכת המזון, לכבד את האישה, מעשות, צדקה, כיבוד שבת. דיברנו לפני כן על הנושא של התת מודע, שלהרגיל את עצמי לאהוב את הדבר הזה, לאהוב, לא להתווכח על הדבר הזה. כלומר, תן לנו פה את זה עוד פעם? אני אתן את זה עוד פעם. היום עלה הדלק. נכון. מה רוב האנשים עובר להם בראש? וואי, בוא נתדלק אתמול, כאילו, אתה יודע. יפה, למה? לחסוך את ה-11 שקל. למה לחסוך? כי ננצל את המצב, אתה יודע. יפה מאוד. אם אני עכשיו זורק לך חבילה גדולה, סטפה, אתה היית חושב על זה? לא, לא מעניין אותי. לא, יפה מאוד. אם אני בתודעת עושר, אני ככה צריך להרגיש, זה מה שאני מזמן אליי. אוקיי? אתה זוכר את הנקודה הראשונה שדיברנו עליה? תזכיר לי, רפי, דיברנו פה עם הרבה... אמונה צריך להתמיד ללמוד. כן, ודאי, ודאי. אז דיברנו על למידה יומית, דיברנו על לשנות את הגישה, עין טוב ויבורך, דיברנו על לעשות את הזכורה שהתורה אמרה. טוב, עין ויבורך זה לארג' כלומר? טוב, עין ויבורך זה קודם כל לא לקנות. לא לקנה באחר? לא לקנה באחר. שאני רואה משהו אצל מישהו, זה ודאי. לברך אותו. אבל גם לתת ולתת ולהוציא יותר ממה שזה... לא דיברנו על זה, לא דיברנו. אני אומר חשוב, אחד הדברים המדהימים שבספר חובת הלבבות, הלבבות. יהודי נמדד על פי הלב. כך לדוגמה יהודי שהתפלל חצי תפילה, וכל כולו כוונות וציפייה ותשוקה לבורא עולם, ואחד שהתפלל תפילה מלאה, אבל הלב והמוח היו בווגאס. התפילה של מי מתקבלת? כמובן של החצי, החמנה ליבה בעיה. יהודים זה הכל עבודה שהיא בלב. אני מוסיף, תשנו גם את המוח. תשנו את המוח, את החשיבה, תגיעו להרבה שפע. איך משנים את המוח? יפה מאוד. קח לעצמך משימה קטנה ביום. אתה פורגש בן אדם שיש לו הרבה, שאתה רוצה להיות כמוהו, תברך אותו בלב שלך. ותדבר עליו בצורה הכי טובה שיש. אמנם זה בהתחלה יצוות, למה שאני אברך אותו? למה לא? אתה צודק, למה לא? אבל לא כולם ככה חושבים, למה לא? למה לא? אני גדלתי, אני זוכר, בשכונה,
שהיינו רואים איזה רכב מפואר, היינו אומרים, יא ממוזר הזה. תראה, כאילו, איך הוא עקץ וקיבל. אה, באמת. עכשיו, זה לא חס ושלום איזה שכונה רעה, הייתה ממש לא, פשוט, זה כל הזמן איך שאומרים, לראות... כואב לבן אדם שכאילו אין לו את זה, אז הוא... יהי רצון שהשם ייתן לך עשרה כאלה. כן, זהו. עכשיו, אני מה קורה? אני מרגיל, זה קשה, אני מרגיל את עצמי, אבל לפרגן ולתת, ואז אני כבר לא מרגיש איזה משהו שזה מנוגד למה שהלב שלי מרגיש בשנייה הראשונה שאני רואה את הרכב ומפואר. זה טוב עין ויבורך, הראשון. כל דבר, להתחיל אותו בטיפים, להתחיל אותו בטיפים, בתרגילים. צופים יקרים, אני שמח מאוד שהייתם איתנו בשידור הזה. אני מודה כאן, כמובן, למנטור העסקים, האמונה בעסקים, רפאל יונייב. תודה רבה שהיית איתנו. בעזרת השם, נהיה בשידור הבא, אם יש לך איזה סקופ, איזה, איך זה נקרא, ספוילר, מה יהיה בתוכנית, מה תהיה בתוכנית הבאה? ראשית, תודה רבה, שמואל היקר, על הזכות ועל ההזדמנות. שיעור הבא, שידור הבא, אנחנו בעצם נשאל את השאלה ההפוכה. פונים אליי אנשים שברוך השם יש להם והולך להם. מה השם רוצה ממני? האם אני יכול לפתוח עוד סניף? האם להגדיל? אני עובד ביום 6 שעות ועושה אחלה כסף. הקדוש ברוך הוא מצפה ממני ונותן לי את האישור לעבוד 8 שעות. יש כאלה אומרים, השם שולח, למה לא? שאלה מאוד במקומה, ואנחנו נדבר וניגע בכל הנקודות. אני שמח על השאלה הזאת, כי גם אני אישית רוצה לשאול אותך אחרי זה, לשמוע את התשובה על זה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. תודה רבה, ניפגש. רפאל יונייב היקר, תודה. אמונה בעסקים, בעזרת השם בשבוע הבא, ערוץ ענפים.